עכשיו אנחנו עושים דג מלוח. הקודם זה שכל מי שנפסל מקבל בעיטה בטל. 3 סיבובים, ויאללה בוא נתחיל. 1, 2, 3 דג מלוח. 1, 2, 3 דג מלוח. טוב, זה תיקו, חברים, 5 צעדים אחורה. הפעם בהליכה, איטית. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. המנצח הראשון. אחורה. על הסוף רוצו. 1, 2, 3. שתיכם עד הסוף. 1. אחורה. 1. 2. 1, 2, 3 דג מלוח. 1, 2, 3 דג מלוח. הראשון שנגע זה אוריאן. רגע, כמה סיבובים? תיקו. כמה סיבובים עושים? ניצחון אחד שלי, ניצחון אחד שלו. סיבוב אחרון, יאללה. לא, 3 סיבובים. לא, כן, צריכים לסיבוב אחד אחרון כי הולך להיגמר לה. 1, 2, 3 דג מלוח בריצה. 1, 2, 3 דג מלוח. תיקו. זה אומר, אני נגעתי. לא, אז עוד פעם אחרונה, רוצו, אבל עכשיו נגעתי. אתה יודע, 2, 2 ועוד פעם 1, אבל הפעם בהליכה. 1, 2, 3 דג מלוח. 1, 2, 3 דג מלוח. אתם עושים את זה מהר מדי? 1, 2, 3 דג מלוח. 2, 3 דג מלוח. חבר'ה, הוא מקבל. רגע, שנייה. רגע, אני מעביר את זה מצלמה קדימה. שנייה. וחזרתי. הוא מקבל 3 בעיטות, הוא מקבל 2. קודם כל אוריאן מתחיל. אבל תעשו את זה הכי זריז שיש כי הולך להיגמר. אוריאן, אתה. נו. סליחה שלא ראיתם. תעשו עוד אחד אחרון כי לא ראו את זה. אוקיי, עכשיו אתה תעשה לו אבל זריז. יש לך 2. עכשיו אני רוצה סרטה. לא. אוקיי, אני רוצה סרטה ואני... חבר'ה, הוא מצלם.